עכשיו זה החלק השלישי, פשוט לא היה לי סולח, חיביתי ועכשיו אני אמשיך להוסיף אותו. זה מה שעשיתי לבינתיים, כאילו חוררתי ככה, וזה יהיה בעצם מטפחת. אתם יכולים לעשות טוליפים, לשים מדבקות, כאילו מה שאתם רוצים, כרצונכם. עכשיו אני אמשיך. וואלה, עכשיו אפשר לצייר מבפנים. וואלה, וזה מה שעשיתי. אתם יכולים להוריד את המדבקה אם אתם לא רוצים להרוג אותה. להחליף מדבקה. עכשיו אתם יכולים לקפל את זה עכשיו יפה ולשים בצד הזה. או שבכלל להוריד. אם יש לכם אביזרי מטבח, שימו ושחקו. אם אין לכם, הכינו. אוקיי, עכשיו אני אסדר. עכשיו אנחנו נחבר את זה, אבל קודם כל עיצבו את זה. שימו קודם כל, כמו בשלבים הראשונים כאן, שימו איזשהו צבע של דף, ושימו את הסלוטייפ הענק. אתם יכולים לעשות חלון. מי שרוצה יכול להדביק דף, כאילו, אבל אתם תצטרכו לגזור. מי שרוצה יכול לטבוע בגואש. אני יכולה לטבוע בגואש, אני לא יודעת. עכשיו אני אבחר. הנה, תגזרו חלון. כזה. ועיצבו מעל. בעצם ככה. עכשיו צריך להמשיך להדביק עם זה קצת סלוטייפ. תדה! ובעצם כאן אתם תאחסנו כל הדברים. סליחה, עכשיו אני אתקן את זה. ככה. תעצבו את החלונות ובפנים אתם יכולים לאחסן את הכל. עכשיו תסגרו את הפתח. אתם יכולים לעצב את זה ככה, רגע. ככה, לצד, ואז לשים את זה מתחת. אוי, סליחה. או לקחת את זה, לשים ככה מאחורה. אבל אחרי זה אסתיר. אבל אתם יכולים גם לעשות ככה. ככה, רגע. אבל נראה לי שהכי טוב זה ככה. טוב, עכשיו נמשיך. אני אעשה את זה ככה. בבקשה. רגע, רק צריך לחבר את זה קצת חזק. והאמת שזהו. ביי יוטיוב. וכאן, כאן. תודה וצפייה נעימה. ביי.